בין 5 למקרא, 10 למשנה, 15 לתלמוד. ומה קורה אם לא הספקתי? בין 5 לא הלכתי לחדר, ובין 10 עניין אותי דברים אחרים. אז לכאורה צריך לעצור הכל ופשוט ללמוד עכשיו תנ"ך טוב, אחרי זה משניות טוב. אבל לא, כי 5 למקרא זה מתאים לגיל. לא נוכל לקחת חבר'ה פה בני 18, נתחיל ללמוד רק תורה כל היום, בלי משנה, בלי גמרא, מכיוון שהנפש היא צריכה, והשכל, בחור שלמד פיזיקה, 10 יחידות, פתאום הוא לומד מקרא, זה לא מתאים ולא נכון, וזה מתאים לכל גיל, המקרא. עם כל הציורים נגיד את זה בלשון של הרב קוק, בראשית התפתחותו הלימודית של הילד הואיל לתת את הלב לפיתוח השאיפה לגדולות, יראת שמיים תהיה מרופדת בסיפורים גדולי האומה וחכמיה, מהם ישאב את רצונו להתמיד בלימודו ולטפח את כל הנפשיות ביחד עם כל ה... איך זה מתחבר לחיים, ואחרי זה עם שכל ופיתוח השכל. חנוך לנער על פי דרכו, כל אחד צריך לקבל את המזון הרוחני שמתאים לגיל שלו, וגם כי יזקין לא יסור ממנו. מה זה ממנו? פשטות, שאם מתחנכים כמו שצריך אז כשהוא יתבגר זה יהיה איתו, אבל הרב קוק אומר לא, גם כי יזקין לא יסור ממנו הילדות, שאדם יישאר ילד. מה כבר יישאר ילד? כל הנפשיות וכל התמימות והרצון לגדלות ושאיפות שהם חלילה לא תכבנה, והם יישארו תמימים. והילדות הזאת, אדם שלא חווה ילדות טובה, ילדות עם יראת שמיים, ילדות עם אהבת השם, ילדות עם הרבה סיפורים שנתן הרבה שאיפות, אז את זה תמיד צריך לפתח. וכתוב 5 שנים, זה היחידה, 5, 10, 15, 20, זה למדו מהנביאים שנכנסו למקדש בגיל 25 והתחילו לעבוד רק בגיל 30, ותמיד שלא ראה סימן ברכה 5 שנים, אז הוא מבין שפחות יראה, וזה ידיעה חשובה. 5 שנים, בחור אומר אחרי שנה לא הצלחתי, אחרי שנתיים בסוף שיעור ב' שישאר שיעור ג', אבל ודאי מינימום שיעור ו' צריך להישאר. תעשו את החשבון, 5 שנים וחלק מזין, כי בלי 5 שנים זה לא היחידה, ולא יודע אם צריך ברצף, אבל 5 שנים זה היחידה. ואז רק בין 13 לחיובים, כי החיובים לפני זה הם לא מתאימים, ויעיקו וצריך לפתח את האהבה, את האינו מצווה ועושה, וכשיגיע לגיל בר מצווה אז הוא מגיע לנועם עול מצוות. היו כאלה שאמרו אל תגיד נועם עול מצוות כי זה קשה, למה אתה משתה את הילד, למה אתה מנסה לרפד משהו, אתה יודע שזה לא, יש דברים לא נעימים, תגיד את האמת שעול מצוות, מי הוסיף את המילה נועם? זה הרב למבורג פעם אמר, אבל יש שמתווכחים איתו ואומרים שברור שהעול הזה צריך להיות נעים, ולפתח אצל הילד שעוד מעט אתה בן 13, עוד מעט יהיה הנועם עול מצוות, וזה אירוע שמחכה בגיל 10-11, מחכה לזמן הזה שיהיה חייב כמו גדול. וכתוב ש18 לחופה, איך הגיעו לזה? הרי בן 13 כבר חייב במצוות, אז נגיד 13 מוקדם מדי, אבל 15, 16, 17, מה? אז קימנו לחז"ל שיש מצוות שאי אפשר, לא תעשה את זה בשלמות,
עד שאין בשלות מסוימת, כלומר להקים בית, להגיע לחופה, כמובן צריך פשוט נפשי וכל הציורים שעכשיו דיברנו, ופשוט רוחנית, ורק מתוך זה הוא, רק עם ההכנה הזאת, הוא יכול להגיע לחופה, בעזרת השם, בוקר טוב.